ואני אלמד אתכם להכין טבעת לב כזאת. צריך מספריים, פס וריבוע קטן של דפים צבעוניים וסלטים. עכשיו נשתמש רק בריבוע. ניקח את הדף. אם אתם משתמשים בצד אחד צבעוני ומהצד השני לבן, נשתמש מהצד הלבן. נקפל את הדף לשתיים ונפתח. נסובב את הדף ב90 מעלות, נקפל ונפתח. ניקח את הקו הזה ונקפל עד קו האמצע. נהפוך את הדף. ניקח את הפינה הזאתי ונקפל עד לפס. נעשה אותו דבר גם בצד השני. נהפוך את הדף. ניקח את הפס הזה ונקפל עד פס האמצע. אותו דבר גם בצד השני. ניקח את הפינה הזאת ונקפל עד לפינה הזאת. ככה. אותו דבר גם מהצד השני. ככה זה נראה מאחורה. טוב? עכשיו, נקפל את הדף לשתיים. נקפל את הדף לשתיים, נותר לנו כיסים. נלחץ על הפינה של הכיס, ונלחץ על המשולש שיצרנו. נעשה את הדבר גם בצד השני. נקפל את הפינה הזאת עד לפינה הזאת. ככה. אותו דבר גם בצד השני. עכשיו נקפל את הפינה הזאת עד לפה. ככה. גם אותו דבר עד לפה. עכשיו יש לנו לב. נהפוך בחזרה את הדף. נפתח אותו. נכניס אותו לתוך הכיס שלנו. נהפוך והנה לב. תשימו לב שיצא לכם כאן שתי כיסים. ניקח את הפס שלנו ואת המספר. נקפל את הפס לשתיים. תאיתי לו. נקפל את הדף לשתיים ככה. נפתח. נקפל את הפינה הזאת עד לקו האמצע. נעשה את הדבר גם בצד השני. את הדבר גם בצד השני. עכשיו יצאנו כאן מין סימניה כזאת עם מוזר. אנחנו לוקחים עכשיו גם את הסלוטייפ וגם את המספרה. נכניס את זה לתוך זה. ניקח חתיכה מהסלוטייפ שלנו. רגע. נגרום למספריים. נגזור חתיכה קטנה. שנייה. תכניסו את זה. בס. תשימו על זה סלוטייפ. ככה. תעשו לכם עוד חתיכה קטנה מסלוטייפ. תשמרו אותה ביד. תשמרו אותה ביד. עכשיו תכניסו את הפינה גם לכאן. גם לכאן. תשימו גם כאן סלוטייפ. נכון. אוקיי. עכשיו יצא לנו טבעת יפה. בהצלחה, מקווה שנהנתם. ביי.